אחים ואחיות יקרים, שעת רצון תגיע בעזרת השם בקרוב, ראש חודש, מנחם אב. דבר נפלא וסגולה עצומה היא להכריז כולם בלב אחד, כולם כאחד, אהבת חינם, כולנו אוהבים אחד את השני, אחד את השנייה, בכל לבבו, בכל מאודו ובכל נפשו. ידוע הדבר הוא כסגולה גדולה, שבעת שעם ישראל יכריז כולנו אחד בלב אחד, אוהבים אחד את השני כעצמי, כמאודי, כנפשי, כן? כשם שאני אוהב את עצמי כך אני אוהב את הזולת. ידוע שסגולה גדולה ועצומה היא לבטא אל הגזרה ולהתגלות משיח צדקנו ולהמלכת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא על עולמו. בבקשה אחים ואחיות יקרים, כולנו נתחזק באהבת חינם, באהבת האחר, באהבת הזולת. ראש חודש אב תש"פ, סגולה עצומה. תראו לכם שבחצות יום אנחנו באחת בצהריים כולנו מפסיקים הכל, פונים לקודשא בריך הוא ומכריזים מכל הלב בפה מלא, אני אוהב את כל אחד ואחת מעם ישראל בכל נפשי, בכל מאודי. תראו לכם שהדבר הוא גדול מאוד. וגם אנחנו מוסיפים בשעה הזו, באחת בצהריים, בראש חודש אב, את הפרקים הללו, פרקי התהילים הללו, חף, קוף למד, צדי א', קוף מם ד' וקוף. אני חוזר, אחים ואחיות יקרים, תרשמו לכם את הפרקים הללו, פרקים עם עוצמות גדולות מאוד. אחדות עם ישראל, רק היא תבטל ותפסיק את הגזרה הגדולה הזו מעל הארץ, ותקרב את גילוי משיח והמלכת הקדוש ברוך הוא על עולמו. ראש חודש מנחם אב, כולם מפסיקים הכל, מתאחדים, מכריזים על אהבת חינם, מכריזים שאין לנו קפדה ואין לנו חלילה וחס כעס על אף אחד ואחת מעם ישראל. יושבים וקוראים את פרקי התהילים האלו ביום הלב,